בוקר טוב לכולם, תודה למשה וברכות לחתן השמחה, פרופסור שורן. כפי שוודאי הבנתם, אני אינני פילוסוף אלא היסטוריון. ובתור היסטוריון, מה שאני יודע לעשות, מה שהיסטוריונים עושים זה לספר סיפורים. אני פשוט מנסה לסלק את החן הזה. כן, בבקשה. אני אולי אתחיל קצת מהרדה. אז אם כך אמרתי, אנחנו רוצים לספר סיפורים. כשאנחנו חושבים על המושג, דרך אגב, של בדיחת רוח, יש כבר כאן סיפור מסוים, כי ההנחה היא שפעם הייתה רוח, ובינתיים הרוח התמוססה, דעכה, הידלדלה, יש לנו איזשהו נרטיב מסוים. השאלה היא איפה להתחיל את הסיפור ואיך לספר אותו. במאי צרפתי ידוע, ז'אן לוגודר, הצדדים שלו היו מאוד לא ברורים, ובמסיבת עיתונאים אחת נשאל, למה בסרטים שלך אין איזשהו סיפור קוהרנטי? אני אומר, לא נכון, יש לי התחלה, אמצע, בסוף, רק לא בדיוק באותו הסדר. אז אני רוצה להתחיל מהסוף. הסוף הוא הנחה או דיבור, אולי רווח על קץ המחשבה אוטופית, 20-30 השנה האחרונות, פחות או יותר. כבר אין פרסומים, אין דיבורים, אין מחשבות על אוטופיות, על עולמות אחרים. יש כאלה שמקשרים את זה לתאיכה של הגוש הקומוניסטי, יש כאלה שמדברים באופן כללי על הידלדלות הרוח. אני רוצה לדבר על משהו הרבה יותר ספציפי והרבה יותר ממוקד. וזה הסיפור שיש לי לספר היום. מה שמעניין אותי זאת היא מסורת אינטלקטואלית מסוימת. שאני יכול לזהות, אני חושב, אני יכול לאתר את הרגע בו היא התחילה ובו היא נעלמה, ולכן אני חושב שהיא די מתאימה לדיון שלנו היום על דעיכת הרוח. מה שאני כן רוצה לעשות בהרצאה הזאת, לתאר את המסורת האינטלקטואלית הזאת, ההתחלה והגלגולים שלה, הדעיכה שלה, ובדקות האחרונות של ההרצאה, בכל אופן, לנסות לענות על השאלה האם הדעיכה של המסורת הזו, ההיעלמות של האדם, אומר לנו משהו כללי יותר, רחב יותר, על מה שנקרא דעיכת הרוח. אז קודם כל, לגבי המסורת הזאת שמעניינת אותי, בדרך כלל כשאנחנו מדברים על אוטופיות, אנחנו מדברים על אוטופיות שמתרחשות במקום אחר, או בזמן אחר. אתם עדיין מכירים את האוטופיה של תומאס מור, המאה ה-16, על האי שנמצא באיזשהו מקום באוקיינוס האטלנטי, במאה ה-18, לואי סבסטיאן מרסי כותב אוטופיה בשם 2440 בזמן אחר, לא במקום אחר. אני רוצה לדבר על אוטופיה שקשורה לאירוע, לא קשורה למקום ולא לזמן, האירוע הזה הוא אירוע פסטיבלי, אירוע שקוראים לו פסטיבל. אבל אני לא מתכוון לאירוע שהתרחש בפועל, לפסטיבל שהתרחש בפועל, אלא, וזאת הטענה העיקרית שלי, שטקסטים שמתארים פסטיבלים, טקסטים שונים שתארו פסטיבלים, הם למעשה גם טקסטים אוטופיים, המחשבה צרפתית. מה שאני הולך לעשות כרגע זה לנתח כתבים או קטעים מכתבים של 9 הוגי דעות צרפתים כדי להראות כיצד המסורת הזאת התפתחה, התגלגלה, השתנתה ממחצית המאה ה-18 ועד השליש האחרון של המאה ה-20, כלומר מה שנקרא משך רחב. שהטענה שלי תהיה שבכל אחד מהטקסטים הללו יש פסטיבל דומיין, והפסטיבל הזה הוא לא אמיתו של דבר טקסט, הוא
וכל אחד מאותם רוגעי דעות אפשר להגיש כמובן הרצאה שלמה. אני אעשה את זה מאוד קצר, מאוד שטחי, אבל זה חשוב לי כי אני רוצה להראות את כל המסורת, את לסרטט את הקו כולו מההתחלה ועד הסיום שלו. אולי לפני כן כמה מילים על הקשר, איך נוצר, איך אני תופס בכלל את הקשר הזה בין פסטיבל ואוטופיה, איך זה נוצר. כאן אני נשאל על שני הוגי דעות שחלק מכם עדיין מכיר אותם, האנתרופולוג ויקטור טרנר, שניתח טקסי מעבר, והטענה שלו שבשלב המרכזי של טקס המעבר מתרחש את סיטואציה שהוא קורא לה קומיוניטס, סיטואציה של שוויון, סיטואציה של אחווה, והסיטואציה הזאת היא כשעצמה איזשהו מומנט אוטופי, מומנט ששונה לחלוטין מההיררכיה שבחיי היומיום הרגילים. הוגה דעות נוסף, גם מאוד ידוע, מיכאל בכתין, חוקר הספרות הרוסי, שבספר שלו על רבלה מדבר על המימד הקניבלסקי של חיי היומיום, הימי ביניים, ובעיקר על ההיפוך שבקרנבל. אותו היפוך, היפוך פוליטי, היפוך חברתי, הוא בעצם המומנט האוטופי שבתוך הקניבלסקי. את החוגי דעות שבחרתי אני הולך לארגן לפי כמה קבוצות, ואני אתחיל בקבוצה הראשונה. הקבוצות תהיינה על פי הבסיס של נקרא לזה באופן מאוד שהתחיל השיעור הפוליטי שלהם. אני חושב שכל סוג של תפיסת עולם פוליטית, לפחות במאות ה-18 עד ה-20 בצרפת, הייתה איזושהי מחשבה פוליטית פסטיבלית משלה ייחודית לה. אני אתחיל בשלושה הוגי דעות רפובליקנים, ז'אן-ז'אק רוסו, הפילוסוף, ההיסטוריון מישלר והסוציולוג אמיל דורקן. מה מאפיין את כל הכתבים שלהם בהקשר הזה הספציפי, הפסטיבלי האוטופי? הייתי אומר שלושה דברים. עבורם הטקסט שמתאר את הפסטיבל, או הפסטיבל, הטקסט הזה בעצם חבוי איזשהו סוג של סדר חברתי שמשמש כמודל לחברה העתידית הטובה יותר שעתידה לבוא. אבל בנוסף לכך, אותו פסטיבל הוא גם האירוע שבאמצעותו אנחנו נקדם או נביא את החברה עד ימינו. הפונקציה השלישית של אותו טקסט, אותו פסטיבל מדומיין, זה התהליך החינוכי. הפסטיבל גם מאפשר לחנך את החברה, את הקהילה, ולהפוך אותה לחברה בסופו של דבר רפובליקנית. להזכיר לכם, אנחנו עדיין בשלב של מאבק בין המשטר הישן והמשטר הרפובליקני. בדרך כלל גם אפשר למצוא אצלהם איזשהו סוג של אירוע שהתרחש בעבר, שהוא המודל של הפסטיבל. זה יכול להיות אירוע בעבר של, נקרא לזה, המין האנושי, מעין עבר פרימיטיבי פראי, עבר ילדותי, אבל העבר הזה מאפשר לדמיין את הפסטיבל העתידי, שהעובד הוא העובד שאותו אנחנו רוצים, ממנו אנחנו רוצים לצאת, אותו אנחנו רוצים לשלוט. אז אם כך אני אתחיל עם הראשון, ז'אן-ז'אק רוסו. אני מתייחס למכתב לדלמבר שלו, 1758, מכתב לדלמבר שנקרא, עכשיו גם מכתב על הספקטקליות, על התיאטרון, ומה שרוסו עושה במכתב הזה הוא בעצם משיב תשובה לאותו דלמבר הידוע, עורך של האנציקלופדיה, כשדלמבר מציע לפתוח בז'נבה תיאטרון כדי לשפר את חיי התרבות של הדיור. רוסו דוחה את ההצעה הזאת, כי הוא רואה בתיאטרון, זאת היא חלק מהתפיסה האנטי-תיאטרלית המערבית, תיאטרון כמוסד שיש לגנות אותו, מוסד שמפריד בין צופים ושחקנים פעילים, צופים פסיביים, שחקנים פעילים, מוסד שבו השחקנים על הבמה מתחפשים עם מסכות, אנחנו לא צריכים לזהות את האני האמיתי האותנטיים של אותם שחקנים,
והמעשים שמסופרים לנו הם מעשים שפלים, מעשי קנאה, מעשי רמייה, לא מודל חינוכי כל כך טוב. אז רוסו, לעשות את זה מאוד בקצרה, מציע בקהילה שלו, לז'נבה, לצאת החוצה מהעיר, לגבעה הקרובה, ולחגוג ביחד את עצמם, אני אקרא קטע קטן מההצעה שלו, הוא מדבר על החגיגות הרפובליקניות, שכולנו נחגוג ביחד בז'נבה, הוא אומר, מה יהיו הנושאים של החגיגות הללו? מה יראו בהן? למעשה, כלום. בעידן החירות, היכן שיש קהל, שם שרוי העושר. מספיק לתקוע באמצע הכיכר מוט ובראשו זר פרחים, ולאסוף סביבו אנשים, והרי לכם חגיגה. עוד יותר טוב מכך, הפכו את החוגגים לנושא החגיגה. עשו אותם לשחקנים, אפשרו לכל אחד מהם לראות ולאהוב האחד את השני, כך שכולם יהיו מאוחדים. מי שקצת מכיר את רוסו יודע שארבע שנים אחרי כן, ב-1962, הוא מפרסם את האמנה החברתית ומפתח את התפיסה של הרצון הכללי. הפסטיבל הזה, האמנה החברתית, לפי דעתי, לפחות, זה טקסט אוטופי. הרצון הכללי כבר מעולם כאן בתפיסה הזאת של הפסטיבל. האחדות שהיא אחדות מעבר לאינטרסים הפרטיים של כל אחד מאיתנו. וזוהי החברה העתידית, כפי שצופה אותה רוסו. אני עובר לתחנה הבאה שלי, ז'ין מישלה, היסטוריון של המהפכה הצרפתית. בעיקר הכתבים שלו הם לפני ואחרי מחצית המאה ה-19. המודל שלו, שוב, הוא מודל שנובע בעיקר מהמהפכה הצרפתית, ששם הוא מתאר את מה שנקרא חג הקונפדרציה. 14 ביולי 1790, כמין אירוע מיתי, הייתי אומר, אירוע שבו כל הצרפתים התכנסו ביחד, אין לזה שום קשר למה שהתרחק במציאות ב-14 ביולי 1790, שהוא מודל מיתי של אירוע שבו כל הצרפתים מתכנסים ביחד למקום אחד, כיכר מרס בפריז, איפה שהיום בעצם נמצא מגדל אייפל, וחוגגים את החירות המחודשת שלהם. אבל משלה, ספר שלו שנקרא העם לפפל, 1846, מדמיין, זה היה פסטיבל בעבר, מדמיין גם פסטיבל שהתרחש בעתיד, בשנזליזה, העם נוהר לשער הניצחון, ואחדות מסוימת של הילדים, של המבוגרים, של האומה כולה, סביב הערכים הצרפתיים, שהם הערכים הרפובליקניים. 1846, אנחנו עדיין נמצאים תחת השלטון של לואי פיליפ, בית אורלאן שהולך, הופך להיות יותר ויותר שלטון דיקטטורי. אז מבחינה הזאת גם אצל ז'ין מישלה אנחנו רוצים את הדואליות הזאת בין העבר, הטקס המיתי בעבר והטקס בעתיד. דמות שלישית, אמיל דורקהיים, שידוע כסוציולוג, אני רוצה להתייחס דווקא לספר, אחד החשובים ביותר שלו, elementary forms, איך נקרא לזה, הצורות הבסיסיות של חיי הדת, 1912 שמה, הוא מנתח פירוט רב את הטקסים של האבוריג'ינלס באוסטרליה, אבל יש לו גם בפרק האחרון כמה מילים מאוד מעניינות על הטקסים של המהפכה הצרפתית, והרגע שמאוד חשוב עבורו, הוא קורא לזה הרגע שהוא ה-effervescence. אני הייתי מתרגן את זה כהתלהבות או התלהמות הרגעים האלה של הקהילה שמתכנסת ביחד, ומהרגעים האלה נוצרת איזושהי הוויה חדשה שמחדשת את הקהילה ומאפשרת לה להתכנס סביב ערכים חדשים. הוא מוצא את זה מהמהפכה הצרפתית, והטענה שלו שכדי שצרפת נמצאת באיזשהו מצב של אנומיה, של התעוררות חברתית, של התפוגגות של ערכים, צריכה ותוכל לחדש את עצמה אך ורק באמצעות הטקסים האלה שכבר היו עד מהמהפכה הצרפתית והוא גם משליך אותם לעתיד. אני עוזב את הרפובליקנים ואני נשאר באותה תקופה, תחילת המאה ה-20, וכאן הסיפור מתחיל להתפצל. מצד אחד יש לנו את השמאל, אפשר לקרוא לו השמאל הקיצוני, ומצד שני הימין הקיצוני. שתי הדמויות שאני רוצה לדבר עליהן, אחת היא
ז'ורז' שורר, ז'ורז' שורר סינדיקליסט, איש ארגוני עובדים, התחיל אומנם דווקא בתור מהנדס, היה איש מאוד מושג, אבל הוא יותר ויותר הפך להיות פעיל חברתי, וב-1906 הוא מפרסם ספר שנקרא הרהורים על האלימות. ספר בכלל מפורסם בכתב עת, ואחר כך ב-1908 יוצא כספר. מה שחשוב בהרהורים על האלימות זה סורל מנסה שם לפתח את המושג של השליטה הכללית. השליטה הכללית כדבר שהיה, השליטות היו פעולות מאוד מוגבלות בסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20 בצרפת, וגם היו דיבורים על שליטה כללית שלא צלחו. אבל כבר השליטות עצמם היו בהם מומנטים, שאפשר לקרוא להם מומנטים פסטיבליים של חוסר עבודה, ריקודים, שירה ביחד, התארגנות של פועלים מחוץ לעיניים או מעבר, מתחת לעיניים של הפטרון, כלומר יצירת איזשהו מרחב וזמן, שהייתי קורא להם מרחב וזמן אוטונומי. מה שסורם מדבר עליו הוא עוד איזה מיתוס מתגייס, השיטה הכללית שבסופו של דבר זה יהיה אירוע שבו כל הפועלים שופטים, השיטה הזאת גם אירוע פסטיבלי וגם אירוע שבסופו של דבר יפיל את הסדר הקפיטליסטי הקיים ואפשר לעבור לסדר החדש. הדמות מהצד השני שאני רוצה להזכיר מהימין הקיצוני זה שרל פגי. שרל פגי משורר, סופר, היה תומך של דרייפוס במאבק שלו, ידוע כדרייפוס ארבע, לאט לאט זז ימינה. ב-1905 הוא עובר איזשהו סוג של, אפשר לקרוא לזה המרת דת, לכיוון של הימין הלאומני, לאומי-לאומני, קתולי מאוד, עקב משבר אגדיר, מי שמכיר, המשבר מול הקיסר הגרמני סביב הפרשה של מרוקו, ניסיון להשתלט על הנמל במרוקו. ומה שחשוב לי זה אותו ספר שהוא מפרסם ב-1905 שנקרא המולדת שלו, המולדת שלנו. ובמולדת שלנו, בכתבים יותר מאוחרים, יש לו איזשהו אירוע שהוא רואה אותו כאירוע שיחלץ את צרפת מהכיפאון שלה, והאירוע הזה הוא במילה אחת המלחמה. אבל המלחמה עבור פגי הוא גם, הייתי קורא לזה סוג של אירוע פסטיבלי, זה סוג של אירוע שבו אנחנו נמצאים בזמן אבל מחוץ לזמן, קוראים לנו כמה דברים נפלאים ונהדרים, אנחנו כולנו מתגייסים ביחד, הוא לא רואה במלחמה אירוע של דמים או אירוע שעלול להוביל חס וחלילה לתוצאות האיומות ונוראות, למרות שהוא מודע לכל הדברים האלה, אבל מלחמה עבורו זה המבחן האולטימטיבי שבו צרפת תוכל לחדש את עצמה ימי הקדם, ימי הקדם זה ימי התפארת של לואי ה-14 שהרחיד את גבולות צרפת וגם היה בעצם מלך לוחם. אז גם עבור פגי המלחמה היא סוג היתומה של פסטיבל, פגי עצמו נהרג ממש בתחילת המלחמה, תחילת ספטמבר 1914 היה קצין תותחנים ויצא אני רוצה לחזית מיד עם הקריאה לגיוס. אני עובר לתקופה של בין שתי המלחמות במהירות, וכאן יש, אני רוצה להזכיר שני שמות, אחד זה איש התיאטרון אנטונין ארטו, 1938 הוא מפרסם את התיאטרון והכפיל שלו, הוא בעצם חוזר בצורה מאוד שונה, הייתי קורא לה יותר ניצ'אנית, דרך אגב ארטו הפילוסוף השני שאני רוצה להזכיר באותו הקשר ז'ורז' בטאי, הייתי אומר שניהם יותר, אפשר יותר להגדיר אותם מונחים של לא שמאל ולא ימין, מעבר לטוב ולרע, משהו ניצ'אני הייתי אומר, וכבר אני משתמש בין השאר במונחים כמובן של זאב שטרנבל, מי שמכיר אותו. אז אם ככה, אנטונין ארטו אומר, 1938 מפרסם ספר שנקרא תיאטרון האכזריות, אכזריות לא מובן של אכזריות. אלימות אלא אכזריות כמובן של תיאטרון שפועל על כל החושים של הצופים, ביטול ההפרדה בין הצופים והשחקנים ואיזשהו אירוע תיאטרלי, הייתי אומר קולקטיבי, שהוא רואה בו גם סיכוי למהפכה חברתית. ז'ורז' בטאי, 1946, מיד אחרי המלחמה, מפרסם ספר שנקרא החלוקה הארורה, אין לי הרבה זמן להיכנס ל...
הספר המורכב הזה, ואני רק אומר שהוא מתבסס בין השאר על הספר של מרסל מוס, על המתנה, על הריטואלים של החלפה של סחורות. מרסל מוס מדבר, עושה ניתוח של האינדיאנים בצפון אמריקה, וז'וז' בטאי מנסה לקדם איזושהי תפיסה שמדברת על סוג הזה של פסטיבל, של החלפה של מתנות, כולל גם, אבל יש מימד של טרנסגרסיה, יש מימד אלים מסוים, כמין משהו שיאפשר לנו לצאת מהמבוי הסתום, שאליו הגענו בגלל, הגענו זה, זאת אומרת, החברה האירופאית, פוסט מלחמת העולם השנייה. התחנה האחרונה שלי, שני הוגי דעות ששייכים לשמאל, שאני קורא לזה השמאל החדש, הלא קומוניסטי, הלא סטליניסטי, פוסט מלחמת העולם השנייה, אני מתכוון לסוציולוג אנרי לפבר, ולפילוסוף גידבור. הסוציולוג אנרי לפבר, 1949, מפרסם ספר שהוא מדבר על חיי קריטיק, איך נקרא לזה, הבחינה או הבדיקה של חיי היומיום, והטענה שלו שאנחנו יכולים לחלץ מחיי היומיום דרך מה שהוא קורא מומנטים, מומנטים ריטואליים, והוא, שוב, משחזר את רבלה, הולך חורנית לריטואלים של העיקרים הצופתים כמודל בעבר, ומנסה בעתיד לדמיין סוג של מומנטים מסוימים ריטואליים ש... תפיסה נאו-מרקסיסטית, תרבותית מסוימת שממנה באמצעותה אנחנו נוכל לחלץ מהשממון של חיי היומיום. הדמות האחרונה, גידבור, חברת הרעבה שבה הוא מבקר את החברה המודרנית, את הספקטקל, את המסחריות של החברה, והוא ידוע כאחד מהמייסדים של האגודה הסיטואציוניסטית, ששוב, עבורו הסיטואציה, הסיטואציות המהפכניות, הקרנבליות, הם אלה שיחלצו את החברה הצרפתית, הממוסחרת, ההדוניסטית, מה שנקרא חרושת התרבות, מהמצב הקיפאון שבו היא נמצאת. נקודת הסיום שלי בסיפור זה 1968. גידבור והסיטואציוניסטים משחקים תפקיד מאוד חשוב ב-1968, אבל הטענה שלי ש-1968 בעצם נותנת סוג של מכת מוות למסורת הזאת. למה? משום שבעצם 1968, אירועי מאי 1968, בעיקר בצרפת, אבל גם בעיקר בפריז, אבל גם בצרפת כולה, היו בעצם סוג של ביטוי ספציפי, קונקרטי, של הניסיון לקשר בין פסטיבל, מהפכה, אוטופיה, מימד עלי מסוים, עם הצלחה מאוד מאוד, הייתי אומר, מוגבלת, והאכזבה מהניסיון הזה הובילה בסופו של דבר גם לאכזבה מכל ניסיונות, הייתי אומר, טקסטואליים, לדמיין איזשהו סדר חדש פסטיבלי שיהיה גם אוטופי. הדמות האחרונה שאני רוצה להזכיר זה ז'אק רנסייר, שהיה מרקסיסט, נשאר מרקסיסט, אבל בספר שלו יותר מאוחר שנדבר בו על הצופה המשתחרר, הוא דווקא אומר, גם לצופים הכביכול פסיביים יש תפקיד מאוד חשוב, ואסור לנו ללכת רק נגד ההפרדה בין צופים ושחקנים, יש לי מסורת שהייתי קורא למסורת דווקא אנטי-אפלטוניסטית מסוימת, ובזה הוא בעצם סוגר את המעגל. 2-3 דקות, אני רק רוצה לסיים בשאלה, מה כל זה אומר לגבי הסוגיה של דעיכת הרוח? אם ההיעלמות של המסורת הזאת בעצם אומרת משהו על דעיכת הרוח באופן כללי? התשובה שלי בגדול היא לא. אני חושב שכאן יש לנו מקרה ספציפי, ייחודי מסוים, שקשור כמובן, כמו שאני מקווה שהצלחתי להראות, יש נסיבות היסטוריות, פוליטיות, תרבותיות מסוימות, אבל אי אפשר להסיק מכאן איזשהן מסקנות רחבות יותר לגבי מה שאנחנו קראנו בפוסטר הגדול שנמצא בחוץ, דעיכת או דלדול הרוח. בגדול, כדי לנסות לתת אולי תשובה מאוד זמנית לשאלה, סימן השאלה, אני חושב שאנחנו צריכים להפריד את התשובה לשניים. תשובה אחת שהייתי קורא לו תשובה שנוגעת לאיכות של הרוח, אם אפשר להשתמש במילים האלה, ותשובה שנייה שנוגעת לסוציולוגיה של הרוח, או של מדעי הרוח.
עכשיו, לגבי האיכות, אני רוצה להזכיר את, אתה דיברת על ההרצאה של משה איבל אתמול, אני רוצה להזכיר את הסוג מסוים של דברי קינה שהוא נסע, החלק היותר פסימי שלו, שהוא שואל את עצמו, איפה המרטין בוברים של היום, איפה האימנואל לוינסים של היום, מה קורה איתם, אנחנו לא מוצאים אותם. ואני חייב לומר שאני לא כל כך מזדהה עם הטענה הזאת, כי אם, אני חושב כמחשבה היסטורית, קודם כל, אם אנחנו מתחילים לחשוב על האנשים האלה, השמות האלה, לא, אף אחד מהם לא היה, לפחות בשנים הראשונות שלו, האמנואל לוינס או המרטין בובר, כך שיתכן תמיד שיש מסביבנו מישהו שעוד יהיה יותר מאוחר בעל שם. אבל זאת לא הנקודה העיקרית. אני חושב שכל דור ודור בעצם יוצר מחדש את אנשי הרוח הגדולים שמבטאים אותו, ולכן לנסות לו לחשוב ולומר, אוקיי, איפה עמנואל כאן של היום, זאת תהיה שאלה בסופו של דבר ההיסטורית, ולכן אני חושב שהיא שאלה בעצם חסרת משמעות. השאלה שאנחנו כן יכולים אולי לדבר עליה, לא, השאלה הסוציולוגית, פה אני מתחבר לדברים ששמענו קודם, השאלה של סוציולוגיה של הידע וסוציולוגיה של מדעי הרוח, ואיפה מתרחשים הדברים. אני רוצה להזכיר לכם למשל שבמאה ה-18, חלק גדול מההתרחשויות היותר מעניינות במדעי הרוח התרחשו מחוץ לאוניברסיטאות, כי האוניברסיטאות עברו שלב מסוים של קיפאון, התרחשו במקומות כמו סלונים, כמו בתי קפה, וכאן, זאת השאלה שאנחנו צריכים לשאול לגבי מה הם המוסדות שבהם מתרחשים הדברים היותר חשובים והמעניינים לגבי מדעי הרוח. האם האוניברסיטה עדיין יכולה עדיין רוצה לעשות על עצמה את המסע הזה. אני רוצה לסיים ולהזכיר שני ספרים שמטפלים בנושא הזה. אחד, אני חושב, מודל שאני פחות מזדהה איתו, זה אלן בלום, הספר שגם כן...